מסע אל הנשמה. בין שטחים ירוקים ופורחים מסתתר פרק כואב ומייסר בהיסטוריית העם היהודי. עיירות בהן פרחה ושגשגה יהדות אירופה המפוארת עד לשנת 1939. מסע שורשים אל מחנות ההשמדה, קברות הצדיקים, העיירות ובתי הכנסת שאינם, בהשתתפותם והדרכתם של הרב יוסף וליס והרב אהרון לוי. מי שנכנס כאן, ברגע שנכנס, הפך להיות אף אחד. בטקס הקריאה, כי זה חובה, אוי לו, למי שנסיט את ראשו ימינה על שמאלה, יורים בו על המקום. מסע ערכים, חוויה יהודית עוצמתית. 20 עד 26 במאי, תתוו עד כף א' אייר. ניסיון של עשרות מסעות בעולם, חשיבה ותכנון המסלול עד לפרטים הקטנים, שף צמוד וחשרות מעודרת, בתי מלון ברמה גבוהה. חובה לכל יהודי. 073-331-8241